זהו, אני מקליט. לא סטיב? לא, זה הקלטה, וידאו. ושנגיד את הנקודה? כן, כן, עכשיו נגיד את הנקודה. אוקיי, אז תגיד לי שאתה... אני כבר התחלתי. לא, פשוט אחר כך נחתוך את זה. אוקיי, אז נקודה אחת שאמרנו, זה שבסיבוב, הירידה היא דרך המרכז. זאת אומרת, אני לא עובד עם גרב, ואז יש שני נקודות של הדרך, אלא נדמים שיש מין קו ישר שרץ עם המרכז, ואז הירידה היא נכונה והגב נשאר ישר. זו הייתה נקודה אחת. נקודה שנייה הייתה שהירידה כאן, אז האגן נשאר באמצע. אין דבר כזה, אנחנו לא מתיישרים עם הרגל, ככה, אלא כזה. כאילו, אגן 45 מעלות. כאן הייתה נקודה שאנחנו לא יורדים בגובה, אלא יורדים עם המרכז. איך עושים את זה הפרדות? עדיין. דיברנו על זה שכאן נשארים בגובה, לא יורדים למעלה, ונשארים כאן, והיד כמה שיותר גבוהה. זה עוד דבר כתף, אמרנו? ונראה לי שזהו. והיה עוד נקודה שהוא אמר כאן, שבפתיחה, אז היד היא לא פתוחה, כאן ישר עם זה, אלא היא קצת כמו שהיא. קצת מכניסים אותה, ויד שמאל היא בקו של העקב. העקב שמאל, העקב האחרית. נראה לי שזה היה הכל בשבילי. מצוין.